את צרה היא ליעקב, קריאת קודש דחופה של צדיקים נגלים ונסתרים לזעקה, בשק ואפר עולמי לביטול הגזרות הקשות, ביום 10 בטבת, יום שישי הקרוב, בשעה 1 בצהריים, בתפילת מנחה, כל עם ישראל בארץ ובעולם, כל אחד במקומו, מתאחדים בתשובה וזעקה, בשק ואפר לביטול הגזרות הקשות, ולהחיש גאולתנו ובדות נפשנו בחסד וברחמים.